למכללה, להיכנס. יום ולילה קשים עברו על תושבי הדרום בעקבות ההסלמה נוספת ברצועת עזה. למעלה מ-50 רקטות נורו משעות הבוקר לכיוון ישראל, כמאה ביממה האחרונה. לא יודע, יש מתח, אנחנו מנסים לברר, לבדוק, אני לא יודע להביא לך כרגע. לראשונה מאז תחילת סבב ההסלמה הנוכחי נורתה רקטת גרד לעבר באר שבע. מערכת כיפת ברזל הרתה אותה ואיש לא נפגע, אך הדבר עורר בעלה לא מעטה. תחושה נוראית שאין לזה חוזר. אני חושבת שלא הייתה הסתערות כזאת מאז לילית, מאז מבצע עופרת יצוקה. ראש העיר באר שבע קרא לממשלת ישראל לשים קץ לטרור. ביום שלישי הוא צפוי להיפגש עם ראש הממשלה בעניין. עיריית באר שבע המליצה להורים לאסוף את ילדיהם מבתי הספר. בנוסף, בוטלו הלימודים בסדרות, אשכול, שער הנגב, שדות נגב וגן יבנה. בחלק מהיישובים כמו סדרות, ההחלטה על ביטול התקבלה לאחר שהתלמידים כבר הגיעו לבית הספר. זה לא מצב נורמלי שאנשים יכולים לחיות ככה. זאת אומרת שאני לא יודעת מה לעשות, אני לא יכולה להציע לממשלה שום דבר, אבל אני אומרת שקלו הכוחות. מאז שעות הבוקר נפצעו לפחות 3 בני אדם, זאת כשהם היו בדרכם לעבודה. כשהם במצב קל, שלושתם פונו לבתי החולים ברזילאי וסורוקה. אחד מהם הוא משה לוי, מורה לחינוך גופני מקיבוץ רוחמה, שנפגע כשהוא נמצא ברכבו באמצע הכביש. אחרי שעצרתי בצד, המשיכו כמה דקות טובות של התראות, כך שכשאני פצוע, נשכבתי לצד האוטו. ובחור מקסים, אני לא מכיר אותו, הוא אולי להגיד לו תודה, הגיע והגיש עזרה ראשונה, התקשר למד על המשטרה עד הפינוי. במהלך היום גם ניזוקו כמה כלי רכב ובתים בעוטף עזה, וגם רקטה אחת נפלה בשטח המפעל בסדרות. האזרחים המיואשים תקפו את הממשלה על חוסר המעש. אני מצפה מממשלת ישראל שידע לנהל מערכה עולמית כנגד הגרעין האיראני ולמנף את היכולות האסטרטגיות של מדינת ישראל, לשם כך להטיל את כל כובד משקלה. ההסלמה היום באה לאחר שאתמול נפצעו 4 חיילי צה"ל מירי טיל נ"ט סמוך לגדר המערכת ברצועה. 2 חיילי גבעתי, אחד מהם פצוע באורח קשה מאוד, והשני פצוע בינוני עד קשה מרסיסים, הובהלו במסוק לבית החולים סורוקה. 2 נוספים שנפצעו קל עד בינוני פונו לבית החולים ברזילאי. אני חושב שהצד השני צריך להבין שהמציאות הזאת שבה רק יורים, היא תלויה על בלימה, והמבין יבין. בשורת תקיפות של חיל האוויר לאחר מכן נהרגו 4 פלסטינים ונפצעו לפחות 35. במקביל דווח כי 2 פעילים של הג'יהאד האיסלאמי נהרגו כתוצאה מהתגובה. אנחנו נאכד על חק המקאומה הפלסטינית في الرد على هذه الجرائم ونحمل الاحتلال الاسرائيلي مسؤوليه عن كل التداعيات المترتبه על הד התסעיד. כרגיל, מצרים שוב מתגייסת לתווך בין הצדדים. לפי הדיווחים, המודיעין המצרי הצליח להביא להסכמה לצורך עצירה מוחלטת של הירי. תושבי הדרום נראים היום כועסים מאוד, כי הם מרגישים שלמעשה הם לא בראש סדר העדיפויות של הממשלה, כשהירי מזמן הפך לשגרה.